זה נקרא חצר שולמית. אני ארשום לך את זה על דף. בצפת? לא. אתם רוצים בצפת? הוא הולך לאיזשהו צימר בצפת, הוא ביקש מקום לאכול באזור שלכם. הוא ביקש שם ממני המלצה. אם אתה רוצה באזור שלי, אז אתה צריך להגיע לכפר ורדים. אם אתה רוצה באזור של תמי. זה שם זה תמי בג'אוני? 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 לא חשבתי שזה מי נותן לי יד? לא, הוא רוצה משהו פנסי שלחתי אותו למפוקה. הנה, נעל אחת ירדה כבר. אבא! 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 שיעלה רמת הגולן. שיעלה את 20. הוא לא אחד שבשבילו אוכל איתה... למה הם אומרים קודם אבא ולא אמא? לא, שבשבילו אוכל לדרוק את אשתו. יותר קל. יותר קל שנראה אבא. אמא. בקצרין יש... בראש פינה יש כמה אפשרויות, לא? מה? בראש פינה יש כל מיני אפשרויות. לא יודעת. מה פנסי? פנסי? לא, יש... בראש פינה יש המון עכשיו. משהו. אחוזת שולמית. זה כבר לא... כן, אנחנו יודעים שזה כבר לא. זה כבר לא. אם זה מישהו ש... זה באמת דרושה לחשוב שיצא מפה משהו. כן. אם רוצה פנסי, זה פנסי, לא? באחוזת שולמית מה שנשאר זה השטיח היפה. פה טלפון. מה? הבעלים, אני חושבת שהם השתנו כבר פעמיים. אחרי שהם הקימו, זה היה לאה ובעלה שנפטר בגב, ואחרי 11 שנים היא עזבה, ואז זה לא בא לשם ומרגיש שזה הבית, אז זה לא זה. יש בית אבא. חצור, אבא. לא, את הבית בגליל. כן. בזה, אבל אני חושבת שהוא... היא צוחקת אליו. לא נהיו, הם פתחו אותה, זה מישהו עם הון דתי. ואחר כך אני מנסה לחשוב על השפוע, מה יש... אבל ראיתי מסעדה פנסי באזור קצת ספינה. טוב, זה שתך. היא לא מתרגשת. בום הוא בום. לא, הוא שולח אותו למשחק. טיבי, אתה מכיר את טיבי? כן, בטח. ועכשיו אנחנו עושים במזללה אירוע, הוא הביא טיבי איזה טבח מלבנון, איזה שף מלבנון, הוא בא לבישל עם מאיר. אז מאיר מביא אותם עכשיו במזללה, ב-24 לחודש. מי מביא? לעשות יום לבנון? לבנוני? מי מביא? את הטבח הלבנוני הזה שעבד איתו במקרה הימים. את ממצולה, הייתי תחנה? לא, אבל אני מכיר את המקום. לחבר שלי הייתה מסעדה במקרה איזה שנה. זה היה לו דיסק של גידי. גם כיוון גבוה מדי וגם מי זה אחרי? גידי. אבל הוא כבר לא שם, הוא עזב את האזור. הוא לא עזב בעצם, הוא גר שם, הוא עובד בחו"ל. זהו, כי הוא גר שם. כן, הוא היה גם באמת אני לפחות למדתי בזכותו לקח מאוד חשוב, שאסור לפתוח מסעדה אם אין לך כסף לעבוד שנה בלי להרוויח. גם אני למדתי, אבל לא פתחתי. זהו. פתחתי אותך ללמוד. בכל אופן התחנה, למה אני מכירה אותה? כי לא יש מעבר לזה שהוא מגדל את בקר, זה שלו.